אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. גו גו ציון! כחול ולבן, אבל אנחנו עוד כאן, או יותר נכון, שם! אנחנו מתנצלים על כך שקטענו את רצף הפרסומות הנפלא. קצת סבלנות, הטקס יסתיים ממש בקרוב. זהו הטקס הלמד א' להדלקת משואות יום העצמאות בגולה, כ-31 שנה לאחר חורבן מדינת ישראל. אשיר אל האדוני, כי גאו גאה, פרעה ומרכבותיו טבעו בים סוף, ואותנו זרקו קיבינימה. 12 המשואות לזכר 12 תוכניות הריאליטי המקודשות שדלקו בבתי היהודים בארץ ישראל יודלקו כעת. בכישורי לוויין מיוחדים בחסות הדור השביעי של חברת סלקופון נעביר בשידור ישיר את אחינו מכל רחבי הגולה. הישר מאיי אריסון, פיצי אריסון ומיצי דנקנר. אנחנו, פיצי אריסון ומיצי דנקנר, מדליקים משואה זו מאיי המפלט, אותם קנו אבותינו בחוכמתם, בתקופת המשבר הכלכלי הגדול של 2009, לזכר פועלם של סבינו וסבתותינו, לביסוסו של המשק הציוני בישראל, זריעת הרווחה והשגשוג הכלכלי, האישי והלאומי, פיזור אנרגיות טובות שידעו לתרגם את הציונות למזומן, ואחר כך לברוח בזמן. לזכר המוטו המפורסם של חייהם, אם תרצו, אין זו בעיה, לזכרה ולתפארתה של מדינת ישראל. ומחופי הודו, בתולית הדר. אני בתולית הדר, נכדתו של צביקה הדר, מדליקה משואה זו לזכר מפעל התרבות האדיר של סבי, שהיה אשכרה אבא רוחני של דורות של זמרים, בדרנים ומוסיקנטים של מוסיקה קלה, שזכה בפרס היוקרתי על שם פרופסור יואב קוטנר, והיה נאו-תרבותיקן מפיץ אור ברמ"ח איבריו, שהקים את קרן הדר לעידוד מחזור השיר והפזמון. כדברי סבי, על 3 דברים עומד עולם השיר: AM, E7 ושוב AM. וכנות, ולזכרה ולתפארתה של מדינת ישראל. מרומא שבאיטליה, אורי אורבך וניצן הורוביץ. אנחנו, האדמו"ר אורי אורבך והבוהמיין הקוסמופוליטי ניצן הורוביץ סארטר, או הרב המושך והפובליציסט הנושך, ניצולי החורבן הגדול של 2019 מתכבדים להדליק משואה זו לכבוד דור ההשכלה המגניבה. אנחנו שפרסמנו את שולחן ערוך בקומיקס וכתבנו את הביוגרפיה ברינגטון של הרמב"ם, שהבאנו אל השיח הפוליטי את הכזה והכאילו, ועשינו לכולם את החיים קצת יותר משעשעים, מודים מקרב לב לאפיפיור שהסכים לארח אותנו לאחר המרת הדת ההמונית של 2019. גרציה. ולזכרה ולתפארתה של מדינת ישראל. ועכשיו מטהרן שבאיראן הרחוקה. אני, דלילה ללה, שהייתי מזכירתם של רני רהב, ראובן אדלר, אייל ארד ואישי רוח אחרים, מדליקה משואה זו לכבוד פועלם האדיר לקידומה של תרבות הצריכה, האשליה והפנטזיה, ויצירת התחושה גם אם היא שקרית, כי הכל מופלא, נפלא ונהדר בארץ ישראל טרום החורבן. לכבוד הגאוניות שבה הצליחו להחדיר את רוח הפרסומת והחידוד לפוליטיקה, לאקדמיה וגם לצבא ההגנה לישראל, השם ינקום דמו. כאן, ממרכז גולי ישראל בטהרן, בחסות האייתולה אחמדינג'אד השלישי, אני מדליקה משואה זו לתפארתה ולזכרה של מדינת ישראל.
ועכשיו, הדובדבן שבקצפת, מאתר ההתנגדות במגדלי עזריאלי במרכז פלסטינה. אנחנו, גילגל וחרמשית, מתכבדים להשליך בקבוק תבערה זה אל עבר הלגיונות המוסלמים הצרים על סלע קדוש זה כגרעין ההתנגדות האחרון בארץ הקודש. הגרעין האחרון, אני חוזרת! אנו שלחנו ביהודה, בשומרון, בגליל ובקריית מלאכי. מזמינים את כולכם לבוא לכאן, מי ברגל, מי בים ומי באוויר, אל ארץ הקודש, ולחוש עמנו את טעמה המרטיט של השכינה והקדושה שבאפר ובחמקיה של הארץ הטובה. כי גם אחרי 4,000 שנות היסטוריה אין מקום בטוח יותר ליהודי, אין מקום בטוח יותר מאשר ארצו הנפרסת מן הפרת ועד היאור. ולתפארת מדינת סליחה, ארץ ישראל. נצח ישראל, נצח ישראל. כן, תכף סגנות מרגש, ממלכתי, בלה בלה בלה. ועכשיו, למסמר הערב, היפות מכולן, החשובות מכולן, האלוהיות מכולן, הגדולות מכולן, הפרסומות! כמה שאני אוהב פרסומות. נתראה, עוד תשוב אליי בבוא העת, עוד נתראה, טוב לא ניפרד, עוד נתראה, אם עכשיו גם לבבי שומם, עוד נתראה, כבימים ההם, וזכר נזכר הכל ולא נבין על מה נפרדנו, ושתקים נלך יחדיו אותם שבילים שהסדנו. עוד נתראה, עוד נשב ונאמר יד ביד, עוד נתראה, והלב ירעד.